יש את הוויאגרה, דברים כאלה, זאת אומרת, יש דברים, יש טכניקות, כן. נכון שזה יהיה מרגש, אני מאמין, בסדר. אתה קצת חושש מזה? מתרגש? כן, מאוד. זה כן, האמת כן. מי לא היה מתרגש פעם ראשונה וזה? מרגיש כמו בתול, אבל... ואיך אתה חושב שאתה תצליח לתפקד? אני מקווה, בוא נגיד 1 עד 10, מעל 8. אמרת חוש הומור, איך זה מתבטא בסקס? חוש הומור. כן. לפעמים אולי לשבור את הקרח, מי שאתה עובד איתה. ואתה, בבחורה שאתה תעשה את הסקס הזה, אז זה חוש הומור, לשבור קרח. אתה יכול לתת דוגמה איך אתה תשבור את הקרח עם השחקנית שלנו? איזה בדיחה שיש לך בשליף? משהו? אוקיי, אבל טוב, זה בינינו. כן. שתי זונות נכנסות למעלית, אחת עושה, יש פה כך שזה סקס, אופס, אכלתי עכשיו. זה היה טוב. עוד אחד ככה בשביל החבר'ה? עוד איזה בדיחה? בשלופי... לא, האמת שלא. הבדיחות של מקרה הן קצת ארוכות. הבנתי. תנסה להגיד ככה במשפט אחד לגולשים, למה כדאי להם לבחור בך, תמכור את עצמך. אמיתי לגמרי. אמיתי לגמרי. אני חושב שאני אהיה טוב. תנו לי צ'אנס. שוב, זו פעם ראשונה, אז... אבל האמת שמי שלא מעז לא מצליח. אז תנו לי צ'אנס באמת. ונראה. מעולה. בוא נחשב רגע. אני רץ. עידו, אמרת שאתה יכול להצחיק את השחקנים. אז תן ככה איזה בדיחה, שקשורה לסקס כמובן. אוקיי, יום אחד אם מנזר קוראת לה, עשתה אספת נזירות, אומרת, בנות יקרות, נזירות, אוי אוי אוי, מצאתי תחתונים של גבר במנזר. כל הנזירות, רק אחת, טוב, אבל יותר גרוע, מצאתי קונדום. כל הנזירות, רק אחת, אבל הכי גרוע, היה בקונדום חור. פתאום רק נזיר אחת עשתה, כל הנזירות, אהבתי. מעולה, זה